יש סיפור מאוד ידוע בחסידות, זה נקרא סיפור נסיעתו של הבעל שם טוב לארץ ישראל. בסופו של דבר הבעל שם טוב לא הגיע לארץ ישראל, אבל יש את הסיפור על כל מה שעבר, על כל התלאות שעברו על הבעל שם טוב בדרך לארץ ישראל. באחד מהשלבים, הבעל שם שלו ועם הבת שלו, קראו לה מרת עודל. בשלב מסוים, הייתה שערה גדולה מאוד בים, והבעל שם טוב ראה ברוח הקודש שהם לא ינצלו מהשערה הזאת, אלא אם כן יקרה אחד משני הדברים. לבעל שם טוב היה ארגז עם כתבים קדושים ונוראים מאוד. או שיזרקו את הארגז לים, או שהבת שלו עודל תרד לים, תיפול לים. הבעל שם טוב ראה שאחרת הם לא ינצלו. הבעל שם טוב כמובן היה בצער גדול מאוד, ושיתף את המשמש שלו ואת הבת שלו בדבר הזה. ואז הבת שלו שהייתה צדיקה נוראית מאוד, אמרה לו, אבא, את הכתבים שלך כל עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו צריכים אותם. אותי מי צריך? תורידו אותי לים. ואני סומכת על הקדוש ברוך הוא כבר שיעשה לי ניסים. הבעל שם טוב כמובן ניסה להתנגד, אבל הבת שלו הייתה תקיפה וחזקה בדעתה, היא קשרה לחבל והתחילה לרדת לים. לפתע, בשעה שהייתה כבר בדרך לים, הבת של הבעל שם טוב עודל סימנה להם שיעלו אותה. הם העלו אותה, והבעל שם טוב כמובן שמח שהבת שלו חזרה אליו, אבל הוא שאל אותה מה קרה? אז אמר לו, אבא, בשעה שירדתי עם החבל לים, גילו לי סוד משמיים. אמר לה, איזה סוד גילו לך? אמר לה, גילו לי שיהיה לי נכד, והנכד הזה יאיר את כל העולם בתורה שלו. ואם חס ושלום אני לא אנצל מהים, אז אני לא אוכל להוליד את הנכד הזה. והנכד הזה, היא אמרה לו, הוא זה שיאיר באור תורתו את כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. מי זה הנכד הזה של עודל, הבת של הבעל שם טוב? רבי נחמן מברסלב. לעודל הייתה בת שקראו לה פייגה, ופייגה ילדה את רבי נחמן מברסלב. וכמו שאנחנו רואים, התורה של רבי נחמן היא מאירה את נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. היום אנחנו מקווים שאנחנו ממש נמצאים כבר לפני, בשלבים האחרונים של הגלות ושל הבירור, כל המאורעות של העולם, אין בכלל העולם, אין באופן פרטי מה שקורה לכל אחד ואחד, מרגישים שהעולם מגיע לקראת מקום שכבר אין פתרון מתוך העולם. העולם מגיע למבוי כזה, למקום כזה שלכאורה כמעט כבר נראה שאין כבר מקום בתוך, אין פתרון בתוך העולם. הקדוש ברוך הוא מוליך את המהלך הזה. הוא מוליך את המהלך הזה שאנחנו נבין שאין פתרון בעולם. אז מה אנחנו יכולים לעשות? רק דבר אחד. כתוב במשנה, בסוף מסכת סוטה, כתוב כך, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה רק שנרים אליו את העיניים. ונגיד לו, אנחנו לא יכולים, תגאל אותנו אתה. אנחנו מבקשים ממך שתביא את הגאולה. כתוב בכל הספרים הקדושים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נבנה את הגאולה. הוא לא רוצה שאנחנו ניצור את הגאולה. אנחנו לא יכולים גם. אנחנו לא יכולים לפעול שום דבר בגאולה. רק דבר אחד, לבקש ממנו שהוא יגאל אותנו. את האור הזה ואת ההתחזקות בדור שנקרא עקבתא דמשיחא, זה מה שראתה עודל, הבת של הבעל שם טוב, שבשעה שהורידו אותה לים, שהנכד שלה יאיר את כל העולם בתקווה, בשמחה, בהתחזקות הזאת, שהקדוש ברוך הוא באמת לא עוזב אותנו. כי הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב את עם ישראל. אין מציאות כזאת. מישהו אמר לי לפני כמה זמן, אבל אני מרגיש שהוא עוזב אותי. סיפרתי לו סיפור שהיה לי בדידי אב ועובדה. היה לי סיפור לפני, זה היה לפני 4 שנים בערך. יום אחד, אשתי הרבנית ביקשה ממני שאני אלך להביא מעדנים לילדים. אמרתי לה בשמחה, מיד לבשתי את המעיל, שמתי את הכובע, ירדתי למכולת, ללכת להביא את המעדנים, הלוך, חזור, כולל הקנייה, הכל בערך 5 עד 7 דקות זה לוקח. ברוך השם, הבן הקטן שלי, אז הוא היה בן 4, נחמן. נחמן ראה שאני לובש את המעיל, התחיל לבכות, והתחיל לצעוק, אבא, אבא, אל תעזוב אותי. אמרתי לו, נחמן, אני הולך להביא לך מעדנים. אני לא הולך, אני רק הולך להביא לך מעדנים. הלו, נחמן בוכה ובוכה, אבא, אל תעזוב אותי. עד שאשתי לקחה אותו לידיים, ניסתה להרגיע אותו, וירדתי במדרגות להביא את המעדנים, והוא בוכה ובוכה ובוכה. אחרי 5 דקות, 6 דקות, חזרתי עם המעדנים, נחמן שמח. למדתי מזה יסוד מאוד גדול.
לפעמים הקדוש ברוך הוא נראה שהוא מסתיר, מתרחק מאיתנו, עוזב אותנו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו. כמו שאני לא התכוונתי חס ושלום לעזוב את נחמן, כך גם הקדוש ברוך הוא לעולם לא חושב לעזוב אותנו. הקדוש ברוך הוא הולך להביא לנו מעדנים. בכל פעם שיש הסתרה, ועכשיו אנחנו בשיא הסתרה, כל פעם, בשביל מה זה? רק בשביל להביא לנו עוד מעדנים, עוד גילויים, עוד עולמות. ועכשיו ההסתרה היא כל כך גדולה, כי אנחנו ערב הגאולה. לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו מאיתנו רק בשביל דבר אחד, שנבקש ממנו שהוא יגאל אותנו. ולמדתי יסוד גדול בתורתו של רבי נחמן מנחמן הקטן. נחמן הקטן לימד אותי שכמו שאני לא התכוונתי לעזוב אותו חס ושלום, נהפוך הוא, הלכתי להביא לו דברים טובים, כך גם הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותנו. הקדוש ברוך הוא לעולם לא יעזוב את עם ישראל, לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב לעולם את עם ישראל. הוא רק הלך לנו להביא לנו מעדנים. וזה מה שראתה רודל, שלרבי נחמן, הנכד שלה, יהיה את הכוח להאיר בתוך הנשמות שלנו את התקווה הזאת, את השמחה, את ההתחזקות, את ההתעודדות הזאת. לסיום נספר סיפור. לפני קצת יותר משנה, התקשרה אליי קרובת משפחה שלנו, בחורה צעירה, והיא ברוך השם, היא מתחזקת, אבל מתחזקת רגל פה, רגל שם, ברוך השם. היא מתקשרת אליי, זה היה יום ראשון בשבוע, והיא אומרת לי, אתה יודע מה רבי נחמן מברסלב עשה בפה ביום חמישי בלילה? יש ששאלה אותי את השאלה הזאת, חשבתי שאולי היא לקחה משהו שקצת מבלבל אותה. אבל מיד שאלתי אותה, מה את מתכוונת? אז היא אומרת לי, תראה, נפגשנו קבוצה של בחורים, בחורות, בפאב, באיזשהו מקום בארץ, ומ-10 בלילה עד 2 בלילה אנחנו רק מדברים על רבי נחמן מברסלב, סיפורי מעשיות, מה הוא אומר, מה העצות. אז קודם כל הבנתי שברוך השם היא לא מבולבלת. אמרתי לה, זה האור הגדול של רבי נחמן שיכול להעיר בתוך פאב. בתוך פאב של פתאום אנשים מתעוררים, מתחזקים. ולמעשה היום הנשמות צמאות לאור הזה. כי זה האור של השמחה, זה האור של, של התקווה, של ההתחזקות, של ההתעודדות, שכל הנשמות שלנו בעצם מתגעגעות לזה, מייחלות לבחינה הזאת. והיסוד שהכל בנוי, שזה מה שרבי נחמן מגלה לנו, את היסוד של הכל, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב את עם ישראל, זה חוק בבריאה. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא חקק חוק. מה החוק? אני לעולם לא עזוב את עם ישראל. הן בכלל והן בפרט.